ישראלי משכונה ישראלית, לא משהו מיוחד. אני מאמין במורים, במנהיגים הדגולים, ומפחד מיחמיני ג'אד. וכשבזמני להתגייס כולם אמרו שערבי טוב הוא ערבי מת. אז כשהגעתי ללשכת הגיוס אני אמרתי להם את האמת. אדון קבן, אני רק בן 18 עם תוסף תן מגורה, ואני אוהב כמו אסמטון. יש לי עיני חפרפרת על הגב חדותרת ומשף אסטמה בהיקון. תבין שיש לי פרנסה, יש לי נערה, יש לי דודה זקנה עם שיגרון. אני לא טיפשון, אני לומד בתיכון ועובד במפעל ביטחון. הלכה לי חוליה, הגב שלי גמור, אני אלרגי לפחים וחרקים. ואם עליי הפגז אני נהיה כולי נרגז, אני מחו גם למלא סמים. יש לי דיכאונות, לא מגיע לברונות, בקושי רב נוגע בברכיים. ואם אליי האויב יעז להתקרב אני מיד את התש פעמיים. הקבן, אני רק בן 18 עם תוסף כאן מגורה, ואני אוהב לקרוא אסמטון. יש לי עיני חפופרת על הקו חפופרת ומשף אסמה בהיקון. תבין שיש לי פרנסה, יש לי נערה, יש לי דודה זקנה עם שיגרון. אני לא טיפשון, אני לומד בתיכון ועובד במפעל ביטחון. אז אני שונא נסראללה, שימות אינשאל, אבל תבין משהו מהותי, שמישהו צריך ללכת לשם, והמישהו הזה הוא לא אני. אז באמת בהצלחה, תן להם תימא מנחז רוחה. רב תמציא אי פעם בלי מוות כאב ודם, אני מתגייס בשמחה. קבן, אני רק בן 18 עם תוסף תן מגורה, אני אוהב לנרוח סטטון. יש לי עיני חפרפרת על הגב חטוטרת ומשף אסלה בהיקון. תבין שיש לי פרנסה, יש לי נערה, יש לי דודה זקנה עם שיגרון. אני לא טיפשון, אני לומד בתיכון ועובד במפעל ביטחון.